י"ז באב, 7 בבוקר. אני מגיע לנצרים ונכנס מיד לתפילת שחרית. בבית הכנסת המרכזי מתקיימים כמדי יום מספר מניינים. בעוד מחוץ לבית הכנסת, נערכים צוותי התקשורת מישראל ומחול לעוד יום של שידורי ההתנתקות. לאחר התפילה אני מבחין בקבוצת מתיישבים על גג בית הכנסת. לא, מתיישבים אלו אינם מתכננים התבצרות בשעות הפינוי, הם עסוקים בהורדת אחד מהסממנים הבולטים ביותר של בית הכנסת. אנחנו עכשיו מורידים את המנורה, לוקחים אותה איתנו לצעדה שתנוע לעבר ירושלים, עד הכותל המערבי, ומהכותל המערבי תמשיך עם קהילת נצרים לאן שהיא תלך. צירי היישוב וכאלה שבאו מבחוץ על מנת לחזק, עוזרים למשפחות שאורזות את חפציהם. לא רחוק מבית הכנסת אני פוגש עוד חבורה על הגג. הפעם מדובר בחבר'ה שעסוקים לא בפירוק, אלא דווקא בבנייה. מה אני עושה? אני בונה, זה מראה על ההמשכיות. מין סוג של אמונה עד הסוף, ללכת עם הדבר עד הסוף. מבחינתנו זו אקט של אמונה. אין שום צורך במחאה, אנחנו ממשיכים קדימה עם האמונה שלנו. חוץ מזה שיש מצווה וערך לכל שנייה שאנחנו פה עדיין. אנחנו לא מפסיקים פה. אנחנו ממשיכים לבנות, אנחנו נמשיך לחיות אחרי זה. נמשיך לנסות, לרומם טעם איתנו ביחד, לעבוד על הרוח. להתקדם, שזה לא יקרה עוד פעם הדבר הזה. המסר הוא שאנחנו, שנצרים לא קיפלו את הדגל, שהמשכנו לבנות עד הרגע האחרון. שעם ישראל לא קיפל את הדגל. חנניה מבית אל, בן דוד של משפחה מנצרים, הגיע ליישוב מצויד במצלמת וידאו. כמו רבים אחרים, חנניה רואה חשיבות היסטורית בתיעוד העקירה מזווית הראייה של המתיישבים. חשוב לי להעביר לדורות הבאים שיראו את הפשע הנורא שנעשה כאן. ואת הדברים האלה, כשאנחנו יכולים לעשות, זה המקסימום שאנחנו יכולים לעשות במצב הנוראי שנקלענו אליו. אני יוצא עם חנניה החוצה, המנורה מורדת מגג בית הכנסת. צריך להוריד את המנורה וללכת איתה, אני מרגיש כמו בשער טיטוס, זהו, לוקחים לנו את הכל, זהו. סיבוב קצר ביישוב מלמד אותי שהאווירה החיובית בנצרים לא נובעת מהדחקת המציאות. מילת המפתח בנצרים היא אמונה. גם הרבים שהצטרפו לנצרים במהלך השבועות האחרונים, על מנת לחזק את המתיישבים, חשים בעוצמה הרוחנית של היישוב. אנחנו מאמינים שתפקיד שלנו לא טעם, להפך, הוא עכשיו רק עומד ומתחזק. אנחנו מתכוונים להמשיך קדימה, כל היישוב, למשימות הבאות שנטילו עלינו. שמי שיש לו אמונה, זה נותן לו כוח להכל. זה לא מטשטש את הכאב, זה לא מסיר את הצורך לבכות אפילו כשכואב, ומכיוון שכל מה שאביד רחמנא לטב אביד, אז כנראה זה חלק ממהלך גדול להצעיד אותנו קדימה. יהודי מאמין, תמיד מסתכל קדימה. הבית של בראשית סגורה מכל הכיוונים ופתוחה קדימה. תמיד צריך להסתכל קדימה. וההסתכלות קדימה תמיד נותנת תקווה. אני מגיע לביתו של דובר נצרים יצחק וזנה, כדי להתעדכן על מה שצפוי בהמשך היום. מחוץ לבית אני פוגש את חמו של וזנה, אשר משאיר מסר לחיילים על קיר הבית. גם חיילי ישראל שבאים בשליחות נוראה, ידעו שזה רק זמני. תושבים ממתינים בביתם, איש איש כפי השקפתו וכפי הרגשתו, התייחס אל הכוחות המגיעים. הגענו להבנה עם הצבא שאנשים לא יובלו אל האוטובוסים, אלא אל בית הכנסת. שם נקיים התכנסות המונית, וממנו נצא באמונה גדולה להמשך הדרך, מתוך ביטחון שלם ששוב נשוב אל חבל הארץ הזה במהרה. כפי שראיתי במספר יישובים, גם כאן בנצרים יש מספר גישות בנושא של אריזת החפצים. ישנן משפחות שארזו מראש, יש כאלו שעדיין אורזות, ויש גם את אלה שיתנו לצבא לטפל בנושא. החלטנו לא לארוז. לא משלימים עם הגזרה, לא מקדמים את פני הפורענות. לא נותנים יד לפשע הזה, אפשר לקרוא לזה בשמו. בסביבות השעה 10 נכנסים הכוחות לנצרים. מפקד פיקוד הדרום, האלוף דן הראל והמפכ"ל קרדי נוכחים במקום. השניים מגיעים לצפות מקרוב בגירוש האחרון ביישובי חבל עזה. זה בסדר, תראה, אנשים נערכים שם, הם אורזים ומכוניות. יש פה ושם כל מיני מחאה סימבול, יודע, עושים יציקה של גג מול הבית כנסת, אבל בסדר.
הם ביקשו, יש את הסיבות לזה, אבל הם ביקשו להיות אחרונים ולעזוב מכובד. אני רואה את החיילים מסתובבים בין בתי היישוב, ואני מבין שהציבור, אפילו תושבי נצרים, לצערנו התרגל למראה ההזוי הזה. ההלם שהיה ביישובים שנעקרו בימים הראשונים למראה החיילים הצועדים לא היה כאן הפעם. אך עם זאת, המפגש הראשוני עם החיילים טעון קשה ומלא רגשות. צבא הגירוש, אלה הפילים של שרון, אלה האריות של שרון עכשיו, שאנחנו נתנו בהם את האמון שלנו. נתנו בהם אמון, אמרנו אלה אחים שלנו. אלה אחים שלנו ותראה מה הם עושים לנו. תראו כמה דברים רעים, כמה יצר גורם לאנשים. זה לא משנה אם יוצא מזה משהו טוב, גם אם יוצא מזה משהו טוב. אין בזה שום תועלת, אין בזה שום תועלת. ולעשות דבר כזה רע בלי תועלת, בלי שום סיבה. תגידו עכשיו, רציתי, התכוונתי, אבל אני לא יכולה להוציא ילד מהבית שלו. רק תגידי, אתם תהיו גיבורים הרבה יותר מאם תיכנסו בכוח ותוציא ילדים. מה, אני אישית אבא שלי מספר לי על מה שהוא עשה בצבא, הוא מספר לי שהוא שירת במלחמות, מה אתם תגידו לילדים שלכם? אני גירשתי יהודים? מדי העקירה עם הווסט הכחול וסמלי המדינה מבדילים בין הכוח שבא לעקור לבין חיילים רבים שנמצאים לעזור ולתמוך במתיישבים בשעתם הקשה. לאור המצב הביטחוני של נצרים קיים קשר הדוק בין תושבי היישוב לחיילי צה"ל, ובמיוחד לחיילי גדוד שמשון. גם ביום הקשה הזה התושבים מתחבקים ומשוחחים עם החיילים ששמרו עליהם במהלך השנים האחרונות. בוא ניפגש במשימה הבאה. ואז גם אולי נוכל לדבר על מה צריך ללמוד מה... ממה שקרה. ממה שקרה. לא דיברתי על זה הרבה עם יואל. פעם הבן שלי שואל אותי, אבא תגיד לי, זה חייל טוב או לא חייל טוב? אמרתי לו, אם הוא חייל משמשון, הוא חייל טוב. זה משפחה, בשבתות אנחנו אוכלים ביחד. הטלפון של המגד, יש לי אותו ואני יכול לדבר איתו בכל שעה. ובינתיים חיילי העקירה ניגשים לבתי המתיישבים, דופקים על הדלתות ומודיעים על הפינוי. משפחות רבות מבקשות מהחיילים לשבת, כנגד כל הסיכויים הם מנסים לשכנע את החיילים שהם לא צריכים לבצע את פקודת הגירוש. מבתי המתיישבים אני חוזר לכיוון בית הכנסת. בבית המדרש אני פוגש את הרב דרוקמן וקבוצת תלמידי ישיבה שהתיישבו ללמוד. באותו זמן שחיילים מודיעים לתושבי נצרים על סוף דרכו של היישוב, שבעה תלמידי ישיבה עורכים סיומי מסכתות. למושג סיום יש ערך מיוחד ביום הזה בנצרים. לכאורה אולי יש סיום מסכת, אבל אנחנו תמיד בסיום מסכת, אנחנו רואים הדרן הלך והדרך הלן. אבל לא רק מתחילים מסכת חדשה, אנחנו חוזרים על אותה מסכת. אז אם לכאורה יש פה סיום מסכת, אנחנו בעצם גם אנחנו עושים חזרות על המסכת, ובעזרת השם אנחנו נחזור. איך אנחנו נוהגים לשיר? עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. זה לא רק שיר, זוהי אמת גדולה. היינו 2,000 שנה בגלות וחזרנו לארץ. גם כיום נחזור. וכך, בתוך כל מה שקורה בחוץ, אני מוצא את עצמי משתתף בסעודת מצווה בנצרים. אני חוזר לבתים. בבית משפחת ויזנר, אשר איבדו סבא בפיגוע דקירה ביישוב לפני מספר שנים, אני מוצא את חברי קבוצת איתכם. המפקדים במיל נמצאים כאן על תקן הגורם הניטרלי והמפשר. מה שכאן בולט זה האמונה האדירה הזאת, וזה יכול להיות, זה עמוד האש לפני המחנה. נפל דבר בישראל, נפל דבר קורע, מזעזע, אין לי מילים מספיק מילים בשפה העברית שלי לתאר מה שקורה. גם הפן האנושי, אבל יותר מזה, הפן הכללי, שמדינה חותכת לעצמה עבר. בחוץ, חיילים כבר מוציאים תושבים מביתם, בינתיים, ללא שימוש בכוח. ככל שהשעות מתקדמות, גם המפגשים בבתים נהפכים לטעונים וכואבים יותר. כי אנחנו היינו פה ובאמת ראינו דרך החלון איך בן אדם רץ ואומר דקרו אותי, שהערבים דקרו אותו. אנחנו ראינו את הרגליים של אמא שלי עם דם אחרי שהייתה צריכה לטפל בחיילים פה בצומת. אנחנו עברנו פה המון המון דברים. אנשים פה מוכנים למסור את הנפש כדי להיות פה.
לא על סתם. אנחנו באנו לפה בגלל ערכים, תזכחו אותנו, תראו, יש ערכים מעבר לנהנתנות. יש פה משפחות שנפצעו, יש פה ילדים שנפצעו, אבל יש פה רוח. לפחות תאריכו את הרוח. ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים למולד ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים למולד השעה כבר אחרי אחת בצהריים ומכל עבר מגיעים תושבים וחיילים לכיוון בית הכנסת יחד שומעים דברי חיזוק ופרידה מתפללים, שרים ובוכים זהו עקירת עבר חי מארץ חיינו אבל אני רוצה לומר ביום קשה זה מוריי ורבותיי שהפרידה הזאת היא פרידה זמנית את הגוף אולי לקחו את הנשמה איש לא יתנו מאיתנו. ברוח איש כבר לא יכול לפגוע, שום יד לא תיגע בה. היו שלום, אחים ואחיות יקרים, אוהבים, מפקדי וחיילי גדוד שמשון. איך אפשר לעקור ילד מהבית שלו? כל החיים שלי, כל החלומות שלי. הכל פה בן צרים. אל מלא רחמים שוכן במרומים חמצם ממך נכונה על חנפי השכינה ובעלות כתבושים טובים מבית הכנסת אנו יוצאים עם ספרי התורה לתהלוכה קצרה ביישוב דגלי ישראל, החולצות הכתומות וספרי התורה מבטאים את השילוב של אהבת העם, הארץ והתורה. עם האהבה הזו, נפרדים תושבי נצרים מהיישוב היהודי האחרון ברצועת עזה. אוי תויר הקדושו, ישחנני בבקושו, בני צור נערוץ בקדושו, אוי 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 אוי. אוי תויר הקדושו, ישחנני בבקושו, ישחנני אוי בבקושו. אוי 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 תויר הקדושו, ישחנני בבקושו, בני צור נערוץ בקדושו, אוי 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 אוי. לא רוצים להגיע למצב של שימוש בכוח פסיבי על מנת שמציעו אתכם אבל אל תאלצו אותנו לעשות את זה אך לא כולם מסתפקים במחאה של חיבוק ואהבה. במספר הבתים ביישוב מסרבים התושבים להתפנות. השוטרים מגרשים את התושבים בכוח והרוחות מתלהטות כאשר שוטרת אחת נדחפת על ידי אחת הבנות. אני אצא פה בגאווה ואני עוד אחזור לפה. ואתם, גרדן לא מובטח לכם. אני לא מסוגלת לקום מרדן. לא, בסדר, קום, בבקשה. מה כזאת אלימה, למה? איפה? ובינתיים בבית הכנסת, לאחר שהוצאו ספרי התורה מארון הקודש, אף אחד לא מצליח להיפרד ממקדש המעט של נצרים.
ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים לכולם ושבו בנים ושבו בנים בזמן העלייה לאוטובוסים מתיישבת קבוצת נערים על הכביש והכוחות נאלצים להעלות אותם אחד אחד לאוטובוסים. לחבר'ה חשוב להבהיר שהם לא יוצאים מכאן בכוחות עצמם. מצד שני, חיים יפרח מתחנן מהנערים שיעמדו על רגליהם לפני שהם עולים על האוטובוסים ויוצאים בפעם האחרונה מהיישוב. יהודי גאה, לא מרימים אותו! די! תמוד, בוא חמוד, בוא צדיק שלי, בוא! אני אקרא אותך, תעזוב אותך, אני אקרא אותך, בסדר? בוא חמוד, בוא! לא רוצה לי... בבקשה, הנה! תן להם להעלות אותי! תבוא שבחור משיבה, מרימים אותו! אתה ספר תורה, אבל יותר להרים אותך! עד לרגע האחרון, תושבים עוד מוצאים בכוח מן הבתים. לפני צאתי מהיישוב אני עוצר ומבין שאני נפרד לשלום מחבל ארץ. אני נזכר במראה של צעירים שהכניסו חול לכיסים לפני שהחיילים הרימו אותם לאוטובוסים. באותו רגע חשבתי שהם עושים את זה כדי להקשות על החיילים. אבל עכשיו אני מבין שיש משמעות נוספת למעשה. אני מתכופף ולוקח איתי הבית החול, חול של גוש קטיף. נחמו נחמו עמי חדורי אמונה וביטחון מגיעים תושבי היישוב היהודי האחרון בחבל עזה ב-12 בלילה לכותל המערבי בירושלים. את מה שהם למדו ולימדו על אהבת התורה, העם והארץ, הם ימשיכו ליישם בכל מקום שיהיו. דברו על לב ירושלים, הכירו אליה. דברו על לב ירושלים, וקירו אליה. דברו על לב ירושלים וקירו אליה. נחמו, נחמו, אה